שמע, איזה ארגון חשוב זה, ארגון שמחזק כולם, העניין של מילת עיניים, תיקון הברית, או. פרשת בלק, שהתורה מספר שעם ישראל זנו אחרי בנות מדיין, והייתה מגפה. פנחס בעזה הכהן ממש הלך ועשה את המסע הקנאה הזה, ואז נעצרה מגפה, כי כל מי שהלך עם בת ממש כזו, ממש ישמידו השם. זה שזה ממש מגפה נוראה. תחשבו, עכשיו 600 אלף יהודים, זה הגברים, הם מתו כמעט שליש לפי זה. וכשברור להם, הם ממש מוכן לחלות את כל בני ישראל. זאת אומרת, אלוקיהם של אלו שלוני זימה, זה רואים שמש נורא מאוד. לכן, בוודאי שממש, אני פעל זה כל יום פעל. שכל הגברים, כל הבחורים עם ישראל, ילמידו את הסבל בריטי שלום שקשבו כזאת הברדי, ילמידו אותו, ויבינו, וידעו, ויקיימו, ויהיו מה שכתוב בו, וגם יפיצו אותו, ויעשו כל יום חצי שעת בריאות רק השמיעת עיניים. כולם יתרחקו, מכל האינטרנט הפרוס, אין יותר גבוה מזה, ממש. חשוב מאוד, הארגון הזה שעושים מה שעושים, מאוד חשוב, ותמשיכו, הלאה. שאדם אפילו יעשה את כל הדברים הכי טובים בעולם הזה. הוא לא זכה לעמוד בניסיון של הניאוף, הוא לא עמדת בניסיון העיקרי. מצד שני, אדם שעמד בניסיון של הניאוף, אפילו שלא הצליח לקטע עצמו בשאר, אשר בחר עשה הרכוב. זה מעשה, הביקוע שהיה לרבי נחמן ברסלב עם הסמך מב. הסמך מב אמר לרבנו, אני אתן לך להיות מתוקן בשתכלית השלימות בכל הדברים, הכל. רק בעיניי של הניאוף, לא שאפשר לפגום, לא תהיה מושלם. רבנו אמר לו, אני לא מעניין אותי, בזה אני אהיה מושלם, אפילו אם אני לא אצליח לשים את עצמי בשאר הדברים. אז כל כך צריך לזכור את הנקודה הזאת, שזה עיקר הניסיון שלנו העיקרי, ולכן על זה צריך להתפלל כל יום, פחות חצי שעה ביום, נזכה כולם להיות יותר קרים בברית, עמק אינסוף. מפני נוצר